טוב, אז לפני בכלל האיחולים, אני רוצה להגיד לך שאם חשבתי שאני יודעת בדיוק על מה אני מוציאה את הכסף שלי, אז למדתי באמת המון, המון על המספרים והמון על התקציבים, למדתי על עצמי שאני יכולה לתכנן נכון בצורה יותר חכמה את התקציב שלי. אני חושבת שזה כאילו בסיס, אם הייתי עושה את זה שנים אחורה, אז היום כנראה לא היו לי תרחישים, היה לי רק תרחישי מותרות, אבל בסדר, לומדים מהכל, וזו דרך, ואני מאוד מתחברת לזה שזה תהליך, זה לא משהו שקורה כל כך מהר, לפחות בעולם שאני חיה בו, שהוא מאוד מאוד משתנה כל הזמן, וככל שהילדים גדלים, אז ההוצאות גדלות, ואנחנו במרתון לתת להם איזשהו עושר שהם צריכים, בעין ובאלף כמובן, ואני שמחה שזה באמת נתן לי איזשהו דרך באמת מתווה כזה שאני יכולה באמת לנהל אותו בצורה חכמה. אז קודם כל תודה, באמת. אני קיבלתי מתנה ממך, ואני לוקחת את זה בשתי ידיים, וממשיכה עם זה קדימה. יש לי באמת מטרות ועוד דברים גדולים לעשות, אז